בדחייה של כמה ימים, צעדת הדגלים התקיימה הערב בעיר העתיקה בירושלים. ברוכים הבאים לירושלים! איפה הדגלים? איפה הדגלים? עם ישראל, למעלה, למעלה, למעלה! ירושלים שלנו, צריך להוכיח את זה. איך מוכיחים דבר כזה? באים, נמצאים בירושלים, עם דגלים, בכל מקום, בשער שכם, איפה שכל הערבים חושבים שלהם. וזהו! על רקע האיומים של החמאס וחינונה של הממשלה החדשה, אישרה המשטרה את קיומו של האירוע בתוואי שכולל את רחבת שער שכם, אך בלי צעידה ברחוב הגיא, שחוצה את הרובע המוסלמי. עם ישראל חי! עם ישראל חי וקיים! אנחנו באנו לכאן כדי לומר לחמאס, מדינת ישראל היא בעלת הברית על ירושלים. בואו אלפי צועדים הגיעו מכל רחבי הארץ, יפתחו אותם כ-2,000 שוטרים. ברחוב סלח הדין השליחו פלסטינים אבנים על משרד המשפטים. פרש משטרה שהגיע לפזר אותם, נפל מהסוס. בגלל ההתפרעות שוחררו עובדי משרד המשפטים הביתה, מוקדם מהרגיל. קורא לכל עם ישראל לבוא, להניף את הדגל, להניף את הדגל. לא לפחד, רק את הדגל, ולא מנסור עבאס, ולא סילואן, ולא אף אחד, יגיד לנו מה לעשות פה. עימותים נוספים נרשמו סמוך לשער שכם שנסגר לתנועה בין הצועדים למפגינים הערבים. עימותים לא היו רק עם פלסטינים. קבוצה של נערות שהגיעו לצעדה דרך שכונת מאה שערים הותקפה בידי תושבי השכונה וחולצה בידי המשטרה.